שלום וברכה, צופים יקרים, אנחנו נמצאים בפתחו של חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, חודש שכל אחד מעם ישראל, כמה שהוא קרוב יותר, רחוק יותר, כל יהודי מרגיש שזה משהו מיוחד בתקופה הזאת, שהנה אנחנו כבר מריחים את החגים, ראש השנה, כיפור, וכל אחד יש לו משהו בלב שלו בפנים, שהוא מרגיש שצריך לעשות שינוי. יש משל אחד שמאוד נגע לליבי, מאוד אמיתי, נשתף אותו איתכם ביחד, בוודאי שגם יחזק אתכם. מסופר על יהודי אחד שהוא היה לו מחלה מוזרה. מה המחלה שלו הייתה? שכל דבר שהוא רואה הוא צוחק. כל מקום שהוא נמצא הוא מושא משהו, הוא מוצא משהו מצחיק והוא צוחק, מתפוצץ מצחוק. הולך לכל מקום עצוב, הוא מוצא משהו מצחיק וצוחק. הוא לא ידע מה לעשות. הלך לחכם אחד, אומר, תגיד לי, מה אני עושה עם הדבר הזה? אני כל דבר צוחק. הוא אומר, תשמע, אתה צריך ללכת למקום, להספדים, למקום עצוב, להלוויה, משהו כזה, בוודאי אתה יקרה לך בלב, יזוז לך משהו, ואתה תתעצב. טוב, הוא הולך באמת, רואה שלט גדול של הספדים, של מישהו שנפטר, הולך להספדים, הוא רואה את הכובע של, של זה שאומר את ההספדים, שהמעקום קצת התחיל להתפוצץ מצחוק, זרקו אותו מכל הרוחות. הלך ללוויה, רואה שם איזה מישהו בוכה ככה, בוכה מצחיק, התחיל לצחוק, גרשו אותו שם לכל הרוחות. מה אני עושה? שום דבר לא מזיז לו, לא להוויה ולא שום דבר. הבן אדם, כל דבר צוחק. יום אחד חבר שלו קורא לו, אומר לו, בוא, אני רוצה לקחת אותך איתי לאיזה מקום. הוא מגיע לאיזה בית של חולה, חולה במצב אנוש, כל המשפחה עומדים סביבו ובוכים. עומד שם הרופא ובודק אותו וגם הרופא בוכה. ניגש אותו בן אדם שהיה לו את המחלת הצחוק ואומר לו, אדוני הרופא, מה אתה בוכה? מילא המשפחה, אני מבין שבוכים, מסכנים, זה קרוב שלהם, לא יודעים מה לעשות. אני מבין, אבל אתה כל היום רואה עשרות חולים, וראית דברים יותר קשים, ומה יש לך לבכות? אתה רגיל לראות את זה. אמר לו, אתה צודק, אני רגיל לראות דברים כאלה, וראיתי דברים הרבה יותר קשים, אבל למה אני בוכה? כי החולה הזה הוא לא חולה רגיל. בוא תסביר לי. בוא לו, החולה הזה הוא אילם. והוא לא יכול לדבר. יכול להיות שיש לו מחלה שהיא מאוד פשוטה, אבל אנחנו לא יכולים לעלות עליה, כי הבן אדם לא יודע לדבר, הוא אילם. הוא לא יכול לדבר, הוא לא יכול להגיד לנו מה עוזר לו, מה לא עוזר לו, מה כואב לו, מה לא כואב לו. אין לי מושג איך לטפל בו. לכן יכול להיות שהמחלה שלו היא פשוטה מאוד, אבל כיוון שהוא אילם, יכול להיות שחס ושלום הוא ייפטר מזה, כי אנחנו לא יודעים איך לעלות עליה. אותו בן אדם שהיה לו מחלת הצחוק, שראה את המעשה הזה, התחיל לרדת לו איזה דימה, וזה כאב לו וצבט לו בבטן. שאדם שהוא אילם ולא יודע להצביע על הכאב שלו, זה כואב מאוד. וזה מאוד גם עוד אותו בן אדם נתן לו לבכות. באמת דברים אמורים. אנחנו נמצאים, כמו שאמרנו, בחודש אלול. ברגע שאדם נמצא במרוץ החיים, בשגרה של העבודה, של היום-יום, של חיי המשפחה, של החברים, וכל מה שהוא חי ביום-יום, אנחנו הגענו למצב של חס ושלום, סוג של אילמים רוחנים. שאתה אומר לבן אדם, צריך להתחזק, צריך להתעורר, מתקרבים ימים הנוראים. אני צריך להתחזק? אני שכן שלי, זה רשע, חבל על הזמן, זה בעבודה איתי, יש מרחם עליו. כולם צריכים לחזור בתשובה חוץ ממנו. אנחנו נהפכנו להיות אילמים ברוחניות. אנחנו לא יודעים להצביע איפה המקום שכואב לנו, איפה המקום שאנחנו צריכים להתחזק בו. אנחנו לא יודעים, אנחנו בעצמנו נראים, אנחנו אומרים, שמה, אנחנו עוד אחד כמונו ויבוא המשיח. עוד אחד כמונו אולי יבוא, מבול אולי יכול לבוא, לא המשיח. אבל אנחנו לא יודעים איפה להצביע. מה, איפה אנחנו אשמים? איך אנחנו נדע כיצד להצביע על עצמנו במקומות שאנחנו צריכים בהם תקנה, רק על ידי ספרי מוסר, רק על ידי שיעורי מוסר, רק על ידי התבוננות ובמעשה, אנחנו נדע לדעת, נוכל לדעת ולהפנים במקומות שאנחנו יכולים להצביע עליהם, להגיד, פה כואב לי, אני צריך להתחזק בשמירת שבת, בתפילין, בתארת המשפחה, אני צריכה להתחזק בצניות, אני צריכה להתחזק בלשון הרע. כל אחד רק על ידי למידה יוכל לדעת במקומות החסרים והכואבים לנו. רק על ידי כך אנחנו נוכל בעזרת השם להתחזק ולהגיע בעזרת השם בקרוב. הזמן רץ לראש שנה מוכנים. מי לא רוצה להגיע לראש שנה מוכן? איזה שנה עברה עלינו? אנחנו עדיין נמצאים בעיצומם של ימי הקורונה. אנחנו רוצים שכבר שיגמר כל הדבר הנורא הזה שנמצא בארץ ישראל ומחוץ עליה. כמה אסונות, כמה קשיים, בלי קשר לקורונה, בפרנסה, בחולי, בילדים, בזיווגים, בכל דבר. אנחנו לא רוצים שזה ייפסק. האם אנחנו נרצה להגיע לראש שנה לא מוכנים? אף אחד לא רוצה להגיע. זה הזמן עכשיו.
שאנחנו נמצאים, יש לנו עוד זמן לראש השנה, להתחזק ולהגיע מעכשיו, לבדוק את עצמנו ולהצביע על המקומות שאנחנו לא טובים בהם. ואם כך נתחיל מהיום, בעזרת השם נוכל להגיע לראש השנה ולכיפור, מוכנים בתפילות ותחרונים, להגיד ריבונו של עולם, הנה, אנחנו ניסינו, אנחנו בדקנו את עצמנו, אנחנו מצביעים, פה אנחנו לא בסדר, תעזור לנו, פה אנחנו לא בסדר, תעזור לנו. ובוודאי כך, אם הקדוש ברוך הוא יראה את הרצון שלנו להתחזק ולהתקרב, בוודאי שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע טובה וברכה, ונזכה לשנה טובה ומבורכת, אמן כן ירצו.